כל חברי אולטרס המדרגות הקדושות בסמי עופר, אני מאחל לכם ימים טובים, ימים שקטים, ימים ירוקים, ימים של שקט ושל ניצחון, שנראה להם מאיפה משתין הדג ואיפה מסתפרת שרון שרי. תנו להם בראש, וכשנגיע לסמי עופר, אתם יודעים מה יקרה. תהיו חזקים. אוי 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 אולטרס מדרגות, אוי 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 אולטרס מדרגות. תושבי בארי והסביבה היקרים, כאלה שלא מפסידים עם אף משחק בית ואף משחק חוץ ועומדים בפקקים ומגיעים הביתה בשעות הקטנות של הלילה, אוהדים ירוקים ומסורים. אני יודע שעוברים עליכם ימים לא פשוטים בכלל, ואני שולח לכם חיבוקים וחיזוקים מרחוק. אני מוצא את עצמי לא פעם חושב שהייתי רוצה לשבת יחד איתכם ולהילחם יחד איתכם. תשמרו על עצמכם, שולח לכם המון המון נשיקות וחיבוקים, בתקווה לימים טובים וירוקים יותר בקרוב. לכל אולטרס מדרגות היקר, מקווים שהעליתם חיוך על הפנים, אוהבים אתכם מלא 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 מלא, מחזקים אתכם, אנחנו איתכם לאורך כל הדרך, והלוואי הלוואי הלוואי שנדע ימים טובים יותר. מפה מבקש מכם, חבר'ה, תעודדו קצת. למה אתם לא מעודדים במשחקים? ואתם כאלה סאחים אחד אחד, חלאס. אוהב אתכם מלא מלא, ובאמא שלי נזיין אותם בסמי, כל כך חזק, לזיין אותם. היי חברים יקרים, היציע הצפוני, אנשי קיבוץ בארי. אני רוצה, קודם כל לבשתי את החולצה שלי מימיי במכבי חיפה בשבילכם, לא לבשתי אותה כבר 17 שנה. אנחנו רוצים לחזק אתכם, אוהבים אתכם, אנחנו פה בשבילכם. אני בטוח שאתם תהנו מהקבוצה שלכם עוד הרבה, אתם אנשים מדהימים, כולנו מאחוריכם. אני לא רוצה להשתמש במשפט שאמרו לי, כי אני לא מנבל את הפה בדרך כלל, גם הילדים שלי פה ליד. אני רוצה להגיד לכם שאנחנו, באמת, זו זכות גדולה לנו שאתם חלק מהעם שלנו, ואני בטוח שלסמל הזה אתם תבואו עוד הרבה, אתם תהנו, ואנחנו נעשה את הכל שיהיה לכם טוב. אז יאללה, לניצחון. אולטרס מדרגות היקרים שלי, הגיע לאוזניי שאתם מגיעים לכל המשחקים של מכבי חיפה, גם בבית וגם בחוץ. ובשבוע האחרון התהפך על כולנו העולם, ובטח ובטח לכם, אנשים שיושבים שם בעוטף עזה, וחטפתם באמת דברים שאנחנו אפילו לא יכולים לדמיין, והכאב הוא עצום על כולנו. אני רק יכולה להבטיח לכם, מכאן, מהצפון, שעדיין שקט, שאנחנו עוד נלך למשחקים, ואנחנו עוד ניפגש, ואנחנו נהיה ביחד, ואנחנו ננצח את הדבר הזה ביחד, ואנחנו נחסל את החולרות המפלצות האלה, ונעשה את זה ביחד. אז בינתיים, איך אתם תמיד אומרים? תבואו לסמי עופר, ישאיר לכם את ההמשך של המשפט. אוהבת אתכם מלא, את שרון שרי שלכם. מדרגות, חברינו אהובים, קשה מאוד לשמוע על הזוועות הקשות שעברתם שם. כולנו איתכם ושולחים לכם חיזוקים. יאללה, נקווה לימים טובים יותר ושנסיים אותם באווירה. הוא חדש בחיים, יש משהו שנקרא אולטרס מדרגות, וזה תושבי בארי או אוהדי מכבי חיפה. זה לא שאין מקום ביציע, אבל להיות אולטרס מדרגות חבל הזמן, זה אוהדים של ממש. אז תושבי בארי היקרים, אוהדי מכבי חיפה, אנחנו כל כך אוהבים אתכם וכל כך דואגים לכם, ורק שיהיה לכם טוב ותחזרו מהר מהר למגרשים, כי הגעגוע הגדול גם לכם וגם לכדורגל. תשמרו על עצמכם, בבקשה תשמרו על עצמכם. חברים שלי מאולטרס מדרגות, מעוטף עזה היקרים והאהובים, אני רוצה לחזק אתכם, לשלוח לכם חיבוק, אתם הגיבורים שלנו, אנחנו אוהבים אתכם, מחכים לפגוש אתכם במגרשים, בעזרת השם תהיו חזקים, ניפגש בקרוב. לכל האוהדים שלנו מקיבוץ בארי, קודם כל שמעתי את כל השירים, איזה כיף לשמוע שאתם אוהדים שרופים. אני רוצה לחזק אתכם ולהגיד לכם שקודם כל לכל אלה שאיבדו את החברים שלהם או משפחות, שאני משתתף בצערכם ותהיו חזקים, בעזרת השם אנחנו ננצח כמו תמיד. ואני מחכה לראות אתכם ולארח אתכם בסמי עופר, ונעשה סיבוב בחדר הלבשה ביחד. אוהב אתכם, תהיו חזקים, נשיקות אלופים. יאללה מכבי. חברי אולטרס מדרגות היקרים, בימים קשים אלה אני רוצה לחזק אתכם, לשלוח לכם את התמיכה שלי, את החיזוקים. בעזרת השם אנחנו נשאר ביחד מאוחדים וננצח ביחד עם כל עם ישראל.
ומקווה כמה שיותר מהר לחזור לסמי עופר יחד איתכם, לרקוד ולשמוח. בעזרת השם נעשה את זה. שהשם ישמור אתכם ואת המשפחות שלכם, עושה לכם דש חם. אולטרס מדרגות היקרים, כאן רועי פוקס, אני מחזק אתכם מפה. אני יודע שאתם עוברים ימים לא קלים, כולנו איתכם, כולנו מאחוריכם. אנחנו ביחד יותר חזקים מכולם, אנחנו ננצח את כולם, אני מקווה שהמצב יחזור במהרה לשגרה. אנחנו מחכים לכם בסמי עופר, שם נזיין את כולם. אוהבים אתכם, שבת שלום. אולטרס מדרגות היקרים, אנחנו רוצים לחבק אתכם ולשלוח לכם את כל האהבה האפשרית שניתן בעולם הזה, ברגעים הקשים האלה. תשמרו על עצמכם ותהיו חזקים, אנחנו ננצח הכל. אוהבים אתכם המון המון המון. אולטרס מדרגות אהובים שלנו, תקופה נוראית עוברת על עם ישראל, אבל מה שעבר עליכם זה משהו שאנחנו לא חשבנו בדמיון שלנו שיכול להיות. אנחנו רוצים טיפה לעלות לכם חיוך, אנחנו רוצים לחזק אתכם, להגיד לכם שאנחנו אוהבים אתכם, אנחנו איתכם לאורך כל הדרך. וכמו שאתם תמיד אומרים, תבואו לסמי ואנחנו נזיין אתכם. אוהבים אתכם, אולטרס מדרגות שלנו. אולטרס מדרגות, מה קורה? זה גוני נאור, אני רוצה לשלוח לכם מפה חיזוקים כמה שאפשר, ושתדעו שאתם גיבורים ולוחמים, וכל הכבוד על מה שעשיתם ומה שאתם עושים. ואוהב אתכם, נפגש בסמי עופר כמו שאתם אוהבים, ויאללה, שהתקופה הזאת תעבור כמה שיותר מהר, ונשמח ונחגוג ביחד. חבר'ה היקרים, אולטרס מדרגות, כולנו מחזקים אתכם ואיתכם בלב ובנפש, בעזרת השם מתפללים לימים יותר טובים, ושיהיה רק ביטחון ושמחה בעם ישראל. אוהב אתכם. לכל האחים שלנו מקיבוץ בארי, אולטרס מדרגות, אני רוצה לשלוח לכם חיזוקים, חיבוק חם, תדעו שאנחנו מעריכים אתכם, אוהבים אתכם מאוד, ובעזרת השם אנחנו ניפגש בימים יותר טובים אחרי שאנחנו ננצח בסמי עופר. נשיקות. אולטרס מדרגות היקרים, אנחנו איתכם, כל הזמן חושבים עליכם, אוהבים אתכם ולא מפסיקים לחשוב עליכם. יאללה, שיבואו לסמי, נזיין אותם באהבה ומתגעגעים, החבר'ה מ-16A. מקווה שנתראה ונחזור ליציאה בקרוב. אוהדים יקרים, תושבי בארי, אני מחזק אתכם בימים קשים אלו ומשתתף בצער כל מי שאיבד את יקיריו. תהיו חזקים, עם ישראל חזק ואנחנו ננצח. אוהב אתכם. ילדי בארי, מה שלומכם? אולטרס מדרגות, מה שלומכם? אני מקווה שאתם בטוב, אתם חזקים ומתחזקים. אנחנו עוברים תקופה קשה מאוד. אני יודע שאתם אוהדי מכבי חיפה, וכולנו ביחד במדינה עוברים תקופה קשה. אנחנו מחבקים אתכם ואוהבים אתכם ודואגים לכם, ואני מקווה מאוד שנעבור את התקופה הזאת ביחד, ובסופו של דבר אנחנו גם ננצח. יש לנו צבא חזק שינצח, ועם ישראל ינצח, ועם ישראל חי. אוהב אתכם, שולח לכם חיבוק גדול ודאגה גדולה, ושיהיה רק טוב, ושתהיו בריאים וחזקים. אולטרס מדרגות, חזק ואמץ. חברי אולטרס מדרגות, אני רוצה מכאן לחזק אתכם ובאמת לאחל לכולנו שכבר נהיה מאחורי התקופה הנוראית והקשה הזו. אין לי ספק שמדינת ישראל תצא מחוזקת מהימים הקשים שכולנו עוברים. לא ידעתי שיש אולטרס כאלו שקוראים להם אולטרס מדרגות. אשמח להכיר את כולכם. הבנתי שאתם תמיד אומרים שמישהו יגיע לסמי עופר בסוף, איך אתם אומרים, נזיין אותו. אז אפשר להבין שיהיה לנו באמת המון שקט, ושנעבור את התקופה הזו כמה שיותר מהר, ושוב, שניפגש רק בשמחות. אולטרס מדרגות היקרים, אוהב אתכם המון, מאחל לכם ימים שקטים, רגועים, ירוקים, ניצחונות, שכל מי שיגיע לסמי נזיין אותו, וזהו, אוהב אתכם המון, מאחלים החבר'ה מ-16A. לתושבי בארי היקרים, אשר נקראים שם אולטרס מדרגות, אתכם אני אוהב, ואת החמאס נהרוס נגמור, ואתם בעזרת השם תחזרו לחיים שמגיע לכם עד אין סוף, ושם במקום המקום שנהרוס אצטדיון גדול נעשה בשביל כל האוהדים, ונמשיך את החיים שלנו הירוקים בעזרת השם. אז קדימה, תמשיך על מורל גבוה,
כי אתם ובזכותכם חיים במקום שם. אז קדימה, וסילי אתכם אוהב, ירוק ירוק ספק, קבוצת אולטרס מדרגות, אצלנו ואצל וסילי בלב, ספק, יהיה טוב בעזרת השם. קדימה, אנחנו לא מתייאשים, נהרוס אותם, נגמור אותם, ספק, ביי. לאוהדי מכבי חיפה מבארי, מיישוב בארי, אוהבים אתכם, תהיו חזקים, אנחנו איתכם, באש ובמים, יחד ננצח את החמאס ואת החיזבאללה, אמן. אוהב אתכם, אפי הנמר. מדרגות, תושבי בארי היקרים, תשמרו על עצמכם, מפרופסור אמיר חצרוני, סלמת, ביי ביי. חברי קיבוץ בארי, גילי מוסינזון פה. אולטרס מדרגות, אוהדי מכבי חיפה ואוהדי כל הקבוצות, עם ישראל אחד, אני אוהב אתכם, תהיו חזקים. אולטרס מדרגות, חברים יקרים ואהובים, אני מקווה שהסרטון הזה ייתן לכם כוחות ויבין שכולנו איתכם, כולנו אוהבים אתכם, כולנו פה בשבילכם, ווואלה, שיגיעו לסמי, אנחנו נזיין אותם. אוהב אתכם המון. לכל חבריי בבארי, לכל חבריי מאולטרס המדרגות, אני רוצה לאחל לכם מפה בריאות, אושר, חזרה לשגרה, אנחנו אוהבים אתכם, מחזקים אתכם, מקריית אליעזר ועד סמי עופר, אין כמו אולטרס המדרגות. אוהב אתכם מאוד, נשיקות. אולטרס המדרגות היקרים, אני לא יודע אם אני אוכל למצוא את המילים כדי לנחם, כדי לעזור, אבל אני אנסה לחזק אתכם ואולי להזכיר לכם קצת את הדברים הטובים והכיפים שעברנו ביחד, גם אתם היציע וגם אנחנו במגרש, בתקווה שיהיו ימים יותר טובים. אני יכול רק לתאר, אני לא יכול לדעת מה אתם חווים, מה אתם מרגישים, אבל אני שולח לכם מכאן חיזוק וחיבור גדול לכל אחד ואחת מכם. קשה מאוד מרחוק לראות ולשמוע את כל הזוועות, אבל זאת המציאות שלנו, אז שוב, אני מאוד אוהב אתכם, מתרגש בכלל לדבר פה בפניכם. מקווה שזה טיפה יעשה לכם טוב, ושנדע ימים הרבה יותר טובים כולנו. אוהב אתכם, חיבור גדול.